חותם בית סווטצקי. יפה ומקסים. מה שיפה תמיד בפתח תקווה לראות את השינויים, את השילובים של חדש, ישן, ישן מאוד, ישן חדש כזה באמצע, כל הכיוונים. באהאוס, סגרון הבינלאומי. זה אחד המבנים הוותיקים, הנפים והטובים. בית יהלום. רק הדבר החיסכון היה פה בימין ואלקה יעלום ותרומות המבנה הזה ללימוד הקודש עד ימינו אהלו תרמו את המבנה הזה ללימודי קודש אז זה הולך ליוטיוב למען היסטוריה אז בוא תחדש לנו כן אפשר לצלם? כן. לא, זה יוטיוב רגיל, אני מורה דרך, עושה פה סיור. סיורים, יש כאלה שהוותיקים, שלוקחים את הנכדים ואת הילדים ועושים סיור בפתח תקווה, יש כאלה גם. זה המקום בנה בן אדם הזה. יהלום, בנימין. כן. הוא בנה את הבית הזה, היה קבלן בפתח תקווה. הוא בנה את הבית, וזה שהיה קנה ממנו את הבית, תרם איזה ללמוד קודש כולל אברכים בפתח תקווה 85 שנה אז הזכות לשניהם כאילו והוא בתוך שלא לשמה בא לשמה הוא בנה את הבית